אם כן נגיע אבי הקלה, הם החליטו קבעו פגישה בחולדה, והוא בא ואומר, תראה, לקרוא אותך בסוגיות הגמרא שכל הבני ישיבה לומדים, אין טעם, ברור שאתה יודע אותה, אתה מפורסם כעילוי, בוא ניקח איזה גמרא, איזה ספר קודש שיביא הפונדקאי, ונראה מה יש לך לומר שם. הנקודה היא של הפונדקאי הזה לא היה כלום, רק סידור היה לו בבית, שום ספר אחר לא היה לו. אם כן, אומר אבי הקלה, נו, אולי זה סידור, גם להצליח להגיד משהו. אומר, כן, בוודאי שאפשר להגיד משהו גם על הסידור. הרי אנחנו אומרים בתפילה, לפני הכל ואחרי הקורבנות. ואבי ישמעאל אומר, ל-13 מידות, התורה נדרשת. עושים בהן, לא בהן, לא משנה. על כל פנים, ב-13 מידות, התורה נדרשת. ומה ההמשך? מכלל ופרט, ופרט וכלל. אם כן, כבר על הברייתא הזאת, בעצם הברייתא שפותחת את הספרית, סליחה, את הספרה, את התורת כהנים, כבר יש לנו כאן שלוש קושיות, כבר על הברייתא הזאת. קודם כל, מה פירוש המושג רבי ישמעאל אומר? הרי אנחנו יודעים שיש הלכה שהאדם לא אמור לתת לבן שלו כפל אדם רשע. וישמעאל כידוע, לא היה בדיוק, תראה, לא היה בדיוק הדמות הכי חיובית. מה פתאום, איך זה תומך לנו, איך זה קורה? שיש תנא בשם רבי ישמעאל. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, כל מי שפותח גמרא יודע שיש הבדל. אם יש מחלוקת, אז באה המילה אומר, אחרי השם. רבי יוסי אומר כך, רבי עקיבא אומר כך, רבי יהודה אומר כך וכן הלאה. אם אין מחלוקת, יש את המילה אמר לפני השם. אמר רבי עקיבא וכן הלאה, וכן הלאה. אבל הרי בברייתא הזאת לא אמורה להיות מחלוקת. הרי אנחנו יודעים שאחת הסיבות היסודיות למה אומרים את הברייתא הזאת בסוף קורבנות לפני התפילה, ישנה הלכה שאין עומדים להתפלל, אלא מתוך הלכה פסוקה. למה הלכה פסוקה? שבתפילה יחב על התפילה, ולא יישאר לפלפל בהלכה שלא ברורה לו עד הסוף. זאת אומרת, הברייתא הזאת היא הלכה פסוקה, ולא מחלוקת. אז מדוע רבי ישמעאל אומר שזה מתאים למחלוקת? היה צריך הפוך. אמר רבי ישמעאל, וכן הלאה. שאלה שלישית, רבי ישמעאל נותן כאן מידות, כלל ופרט, פרט וכלל. אבל הרי אם אנחנו באים ואומרים שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אין שום משמעות לכל הכלל הזה. שהרי כל הכלל הזה בנוי. אם הכלל כתוב קודם ואחר כך הפרט, דורשים כך. אם להפך, קודם הפרט ואחר כך הכלל, אז דורשים אחרת. אבל אם אין מוקדם ומאוחר בתורה, אין משמעות לכלל הזה. אלא אומר רבינו יונתן אייבשיץ, כל השאלות האלו מתורצות באחד המחתא. דהיינו, באמת נכון? צריך להגיד רבי ישמעאל אומר. למה רבי ישמעאל אומר? כי זה לא פשוט שאין מחלוקת. הרי אנחנו יודעים שישנה דעה שאין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל רבי ישמעאל כאן כנראה הולך עם היסוד שכן יש מוקדם ומאוחר בתורה. לפיכך אפשר לדרוש כלל ופרט, ופרט וכלל. אם אפשר לדרוש כך, אפשר גם לדרוש כדרשת חז"ל. הרי אנחנו יודעים שחז"ל אמרו שישמעאל עשה תשובה. מניין לנו שישמעאל עשה תשובה? וכאשר נפטר אברהם אבינו, וכתוב שקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. גם ישמעאל הכיר שהיורש האמיתי של אברהם אבינו זה יצחק. אם כן, הקדים ישמעאל את יצחק בראש, שהוא הרש"י בקבורת אברהם. וטפל לו, נספח לו, זה ישמעאל. כיוון שאם כן, הדרשה הזאת יכול רק רבי ישמעאל לדרוש, שיש לו כלל ופרט, פרט וכלל, דהיינו שיש מוקדם ומאוחר בתורה. כי אם אין מוקדם ומאוחר בתורה, לא עוזר לי שכתוב יצחק בפני ישמעאל. הרי אין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל כיוון שרבי ישמעאל דורש כלל ופרט וכלל ופרט, הוא דורש יש מוקדם ומאוחר בתורה, הוא יקבל, הוא יכול לקבל את דרשת חז"ל, שמכן כתוב שקברו אותו יצחק וישמעאל בניו קודם יצחק, עולה שישמעאל עשה תשובה. אם ישמעאל עשה תשובה, רבי ישמעאל לשיטתו יכול להיקרא בשם ישמעאל, כי ישמעאל עכשיו הוא לא רשע, הוא זה שעשה תשובה. כל זה מחבר אותנו לכך שנראה לבוא ולומר
של שלושת הפרשיות האחרונות שקראנו ונקרא, דהיינו, לך לך וירח חיי שרה, כולם בעצם רוצים לבטא את עניינו של יצחק, לבוא ולברר לנו שהממשיך האמיתי הוא דווקא יצחק, הוא זה הממשיך, כי לכאורה זה לא כל כך פשוט, צריך לברר את זה. אחרי הכל, לפני רגע אמרנו שישמעאל עשה תשובה, זאת אומרת שישמעאל הוא לא דמות שלילית לחלוטין, ישמעאל הוא בנו של אברהם אבינו, אבי האומה, ישמעאל הוא הבן של הגר, חזל דרשו כתורה, שהגר שכתורה זה הגר, ולמה היא נקראת כתורה? על שם שהיו מעשי הנעים כתורת, אז גם האמא שלו אישה ערכית וכן הלאה. אז אולי יש אבמינה שישמעאל יש לו מקום גם להיות הממשיך, לא כל כך ברור שיצחק הוא הממשיך האמיתי, לכן צריכה התורה לחזור ולשנן לנו כל הזמן, שהממשיך האמיתי הוא דווקא יצחק אבינו, זה אנחנו רואים כבר לפרשת לך לך, אנחנו יודעים ששרה נותנת את שפחתה אגר לאישה לאברהם אבינו, ותראה כי הרת, ותקל גבירתה בעיניה, אנחנו יודעים שהתוצאות כתוצאה מזה, ותעניה שרי ותברח מפניה, השאלה ברורה, לא צריך להאריך בשאלה, איך ייתכן, ותעניה שרי ותברח מפניה, ולא ייכנס כאן לכל מה שאמרו המפרשים בנושא, רק נאמר שכנראה שהתשובה תמונה כבר בדברי המלאך, שרי המלאך בא ואומר לה, אגב שפחת שרי, מאיפה את בורחת, לאן את הולכת וכן הלאה, ואז היא עונה מפני שרי גברתי אנוכי בורחת, ואומר לה המלאך שובי, שובי על גברתך, והתענית תחת ידיה, ופה אנחנו שואלים, למה המלאך צריך להגיד לה, אגב שפחת שרי, היא לא יודעת לבד שהיא שפחת שרי, היא יודעת, השם של האגר תקרא לה אגר, יגיד לה המלאך, אגר, מאיפה את בורחת, אין את הולכת, נקודה, למה צריך להוסיף את שפחת שרי, ולמה אומר לה המלאך, שובי על גבירתך והתעני תחת ידיה, מה יש עניין להתענות, שובי תחזרי, אל תברחי, למה צריך להגיד לה להתענות, אבל אנחנו יודעים שהמדרש אומר ששרי הכריחה את הגר לקחת איתה את הנעלי בית למרחץ. בפירוש ראשוני אפשר לבוא להגיד שהכוונה הביאה אותה בפרך, אבל יותר נראה שלא זאת הכוונה, אלא הנקודה היא ששרה בסך הכל העמידה את הגר במקום. הרי עד עכשיו הגר הבינה שהיא השפחה, היא באמת מתנהגת כשפחה. אבל עכשיו ותראה כי ירדת ותקל גבירתה בעיניה, כמו שאומר רש"י, אמרה שרי הזאת כנראה רק נראה צדיקה, היא לא צדיקה, לא זכתה להראות מאברהם אבינו, ואני זכיתי כל כך מהר, וכן הלאה, היא כבר לא מסוגלת לחשוב על עצמה כשפחה, ולכן גם שהיא עושה את מה שנחות, וכן הלאה, בבחינתה זה עינוי, היא לא נמצאת כבר במקום הזה בכלל, היא נמצאת במקום שהיא מרגישה שהיא גברת הבית, לא היא השפחה, בסך הכל שרה מעמידה אותה במקום, אולי עד עכשיו אפילו ויתרה לה, שפחה, אבל לא חייבים לנצל אותה עד הסוף, עכשיו היא לא מבטרת לה, נותנת לה לעשות את כל עבודת השפחה, לברר לה את מקומה האמיתי, תזרנת עניינה, היא אמורה להיות שפחה, וכן הלאה, וזה מה שלכן, זה מה שאומר העמלה, אגר שפחה שרי, התנועת, כן השפחה של שרי, וכאשר הגר עונה, כאשר הגר עונה מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת, אפשר לפרש את זה במובן שבתנינה מה שהמלאך אמר לה, אבל אפשר להגיד לא בהכרח, להגיד בדיוק להפך, היא מסבירה למלאך למה היא בורחת, מפני שרי גבירתי מתנהגת עלי כגברת, ואני לא מרגישה שאני במקום הזה, ואז בא המלאך ואומר לה לא, תחזרי, שוב יהיה לגבירתך, והתעני תחת ידי, אני יודע שזה עינוי, כי את לא חושבת שאת במקום הזה, אבל זה כן המקום האמיתי שלה, מקומך האמיתי להיות שפחה, ולא להיות גברת הבית. אנחנו מתקדמים, אחר כך כאשר נולד יצחק אבינו, והרי כידוע אומרת שרה לאברהם אבינו, ירש את האמה הזאת בעדנה, כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני עם יצחק. ודאי שלא מתכוונים כאן על הירושה במובן הכספי. אברהם אבינו היה מספיק עשיר והיה לו מספיק כסף לחלק לכולם. הנקודה היא שהירושה תמיד מבטאת את ההמשכיות, מי שממשיך את הדרך האמיתית. הרי אנחנו יודעים שישנה הלכה
שמי שמתנה על מה שכתוב בתורה, נאו בטל. אבל בדבר שבממון, נאו קיים. מחלוקת בגמרא אומנם, מחלוקת הנאים. אבל ההלכה זה מה שאנחנו פוסקים. שבדבר שבממון, נאו קיים. והנה בא הרמב״ם ופוסק לנו, שכאשר אדם רוצה להוריש את כספו בלשון ירושה למישהו לא יורש האמיתי, זה לא חל, זה לא תופס. אז יש כלים הלכתיים לעקוף את זה, לגשת מתנה מחיים וכו', לא נכנס לכלים לעקוף. אבל הדין ביסודו, לא יכול אדם להתנסח בלשון ירושה ולהוריש את זה למישהו לא יורש על פי הלכה. לא יכול לדבר להגיד, יש לו בנים הם יורשים, אבל מי אתן את זה לאיזה קרוב רחוק שלא היורש כי יש תורשים קודמיים? למה זה לא תופס? הרי זה כסף, ירושה, זה כסף. הרי בדבר שבממון נאו קיים. למה זה לא חל? אומר הרמב״ם כי בירושה כתוב חוקת משפט. זה לא עולם ממון, זה עולם של חוקה. חוק מהשמיים. למה זה חוק? כי היורש זה לא עניין כספי בכלל. היורש מבטא מי ממשיך את הדרך. וזה מה שאומרת שרה. הוא לא הירש בין העמה הזאת עם בי עם יצחק, כי הוא לא הממשיך, לא ישמעאל הממשיך האמיתי. יצחק אבינו, הוא זה שממשיך על באמת. וכאשר אנחנו מתקדמים אחר כך לעקדת יצחק, אז אנחנו יודעים שיש הבדל גדול בין הנצרות לבין האסלאם. הנוצרים מאמינים בתנך, אלא שהם באים ואומרים על הקדוש ברוך הוא, אחד נמאס לו מאיתנו, הוא התחרט, בחר בנו, התחרט, כי לא התנהגנו יפה וכן הלאה. לעומת זו, המוסלמים לא מקבלים השם התחרט, הם מבינים שיש בזה בעיה. מה פירוש הקדוש ברוך הוא התחרט? כי לא אדם הוא להינחם. לכן הם מאמינים בסיפורי התורה, דהיינו, הם מקבלים באמת שהסיפורים היו, אבל לא בהכרח בנוסח שהם שומעים בתנך. לדעתם, הנוסח שכתוב בתנך זה מה שאנחנו היהודים שיפשנו את הסיפור לפי מה שאנחנו רוצים, לפי שזה יסתדר עם צרכינו וכן הלאה. כתוצאה מזה באמת מחלוקת הפוישים. דהיינו, חלק באמת מבינים את העקדה, את העקדת יצחק, מקבלים את זה, וכן הלאה. אבל חלק באים ואומרים, רגע, אם עקדת יצחק, אז נכון, במבט ראשון, אדרבה, אם חלילה יצחק היה נעקד, אז באמת הממשיך היה באמת ישמעאל, כי יצחק נעלם, איפה כל ההבטחות? כל ההבטחות לאברהם אבינו, לכאורה היו עוברים דרך ישמעאל. אבל בסוף חל הרי מהפך, דווקא יצחק הוא זה שעמד בניסיון העקידה, והוא ממשיך, הוא הממשיך. זאת אומרת, כל עקידת יצחק מראה שיצחק הוא הממשיך האמיתי. לכן יש אצלהם קתולים, זה היה כבר עקידת ישמעאל, וכן הלאה. אבל אנחנו יודעים את האמת שזה היה עקידת יצחק. עצם עקידת יצחק היא עוד נקודה בשלשלת הנקודות להראות שהממשיך האמיתי של אברהם אבינו הוא דווקא יצחק, עם כל ההבדלים. אנחנו יודעים שבמפרשי הפשט יש כהנים שבאמת יצחק לא ידע משום דבר. אברהם, הם רוצים לטעון שיצחק היה גג בגיל 13 שנה, אם יצחק הידוע, ואברהם כידוע הוליד את יצחק בגיל 100, אז עכשיו הוא 113, אמנם זה גיל די מבוגר, אבל אנחנו יודעים שאברהם אבינו נפטר בין 170 ומשהו, אז זה לא כל כך, זה לא ה-113 שלנו, ויצחק עדיין נערך, עם כל גורם ההפתעה שלא יודע על כלום, למה שקרה? וכן הלאה. אבל אנחנו יודעים שחזל לא אומרים כך. חזל אומרים שיצחק היה כבר באזור גיל 30 ומשהו, 32 כמדומני. אם כן, ואם ככה, אז אברהם כבר בן 132, יותר זקן מהחישוב שעשינו קודם. אז ברור שאין ליצחק שום בעיה להתגבר על אברהם אבינו שלא יעקוד אותו, אלא שאומרים חזל, לא רק שיצחק לא ניסה להתנגד, אלא אפילו הודד את אביו לשמוע לכל הבורא. אז אם כן, זה המשמעות של עקדת יצחק, שגם היא מראה לנו שיצחק גם הוא שייך לניסיון, גם הוא עומד. נכון שהתורה אומרת, והאלוקים ניסה את אברהם, נכון שגם חז"ל בפרקי אבות אומרים לנו, עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו וכו', אז מדברים על אברהם, אבל גם יצחק, זה עקדת יצחק, גם הוא עומד בניסיון, כי היה לו כן את הכלים להתדבר על אברהם, ולא רק שהוא עשה את זה, אלא עד הרבה, אפילו בא ועודד. אותם מפרשי פשט רוצים להסתמך לשיטתם על כך שאחרי עקדת יצחק לא רואים בתנ"ך שיש קשר בכלל בין אברהם ליצחק.
אז אם באמת אברהם ניסה לעשות ליצחק דברים בלי שהוא ירגיש, בלי שהוא ידע, זה מובן. כאשר זה לא הצליח וכן הלאה, יש נתק ביניהם. לכן לא מדברים חצי מילה על הקשר בין אברהם ליצחק. אבל הפרשה שלנו, פרשת חיי שרה, מוכיחה את ההפך הגמור. מוכיחה שדברי חזן אין הפשט הנכון. שאנחנו רואים שיצחק אבינו סומך על כל שהשידוך שלו, ביחס לאברהם אבינו, יצחק לא עושה כלום. הוא פסיבי לחלוטי חלוטין, לא עושה מאומה. נותן להביב אברהם לעשות הכל. דבר כל כך יסודי, כמו דיבוגו של אדם, נותן את זה יצחק. אנחנו יודעים שעל כל דיבוג אנחנו אומרים שהוא בידי שמיים. הקדוש ברוך הוא זה המזבג. ידועים מפורסמים הרי דברי המדרש רבה, ששאלה מטרוניתא, דהיינו, שרה חשובה למלכות רומי, את רבי יוסי בר חלפתא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בסדר, שיבה יבא בראשית, הוא ברא את כל העולם. אבל נגמר, זהו, הוא ברא את העולם. מה הוא עושה הלאה? אמר לה, הקדוש ברוך הוא מזבק דיווגים, זה מה שהוא עושה הלאה. אמרה לו, זה אני יכולה לעשות לבד. יש לי 50 עבדים, 50 שפחות, כמה אמרה להם, אתה תתנתן עם זה, אתה תתנתן עם זה. הנה, תוך 5 דקות, סידרתי את כל הזיווגים. למחרת בבוקר הם קמים כולם, לזה יש לו פצע בראש, זה נקע ברגל, זה שבר ביד, וכולי וכולי. בקיצור, אף אחד לא בריא לגמרי, כולם פצע וחבורה ומכה פריאה וכן הלאה. אומרת לא, אומרת אם כן אותה מטרוניתא לרבי יוסי בר חלפתא, אתה באמת צודק, זה לא הולך. רק הקדוש ברוך הוא היחידי שמסוגל לרבק זיווגים. אורניש בילדותי קראתי סיפור על אחד מהמלכים באירופה, אשכנז, לא זוכר בדיוק איפה, שהיה לו יועץ יהודי, ואיך שהם התגלגלו לדבר על הנושא הזה, הוא הזכיר את המדרש. אמר המלך לאותו יועץ, זה לא אומר שום דבר. אותה מטרוניתא כנראה לא ידע איך לסדר את העניינים. היא חשבה שאם היא הגברת והם השפחות והעבדים, אז היא יכולה לעשות בהם מה שהיא רוצה. אני אעשה אחרת. אני אעשה באמת זיווג שאף אחד לא חשב עליו, ואני אצליח, הוא אצליח לי. אז תראה שאני יכול גם לספק זיווגים וכן הלאה. טוב, מה עשה? היה לו אחיין, בן אח. החליט, אני אסדר לו שידוך שאף אחד לא חשב, אבל מוצלח, הלך לשוק. בשוק הסתכל, חיפש, מצא שם איזה בחורה צעירה, יפה, משכילה, חכמה, כל המעלות כולם, יש לה רק בעיה אחת, שהיא מאוד ענייה, לכן אין לה ברירה, להיות בסטה בשוק, ולא שום דבר אחר. אבל חוץ מזה, הכל בסדר. טוב, ניגש אליה המלך, אומר לה, תשמעי, יש לי שתיקות סודית, אני לא יכול לעשות את זה בעזרת שום אדם אחר, אני רוצה שתלכי לאחיין שלי, נראה את המכתב הסגור הזה, הוא יודע מה זה, תן לך את הכסף, כסף על השליחות, נתן לה סכום מכובד, ושולח אותה שהיא תיתן את המכתב. אבל היא מפחדת, כי היא לא ותיקה בשוק. היא מפחדת שיגנבו לה את המקום של הבסטה שלה. מי שבתיק, כבר ותיק. מי שלא בתיק, איך תדע. אז היא אומרת לעצמה, מה באמת כל כך בוער למלך שדווקא אני אלך? לא אני אלך, מה חשוב? אז ילך מישהו אחר, מה זה חשוב? הרי הוא בטח רוצה להיות בטוח שהמכתב יגיע. אני אלך לאחת שאפשר להאמין עליה, שהיא נאמנת. אז אם כן, היה לידי כפרישה סקנה מאוד, סקנה, מכוערת, בשיניים, כל החסרונות שאתם רוצים, אבל רצינית, אפשר לסמוך עליה. והיא גם בתיקה בשוק, היא כבר לא מפחדת שיקחו לה את הבסטה, היא כבר תמורה שמה שנים, אז אומרת, תראי, המלך תניק את הכסף ותנחק. נתנה לה אפילו רבע מחיר, נשאר לה מספיק כסף לעצמה, גם הרבע היה מספיק טוב. תלכי את ותתני את המכתב. בסדר, אין מה לפחד, אין מה להציג, יש לך את הכסף, למה לא? טוב, היא מגיעה לאחיין, הוא פותח את המכתב, בינת חשבו, מה כתוב שם? אני המלך מצווה עליך להתחתן עם האישה הזאת שמוסרת לך את המכתב הזה, מוסר כתב זה. מה אפשר לעשות? זה לא דמוקרטיה, זה מלך. אי אפשר לעשות שום דבר. טוב, עשה חתונה צנועה, לא הזמין אף אחד, את המלך בטח שלא הזמין, אבל בעולם שיזמין אותו וכן הלאה. טוב, נו. נסו איתה, אבל יש גם כן כל מיני נשפים ומסיבות בהמון המלוכה, אבל איך הוא ייקח איתו אישה כזאת? לא נעים לו. קטנה, מכוערת, בשיניים, כל המעלות שאתם רוצים. איך ייקח אותה? אז הוא משאיר בבית, אבל לפצות אותה, הוא לוקח עוגות ושם בכיסים, ופיל העוגות הביתה. כן, כמין הגענו שמכניסים דברים לכיסים, אז גם הוא ידע את המנהג הזה, אז הכניס עוגות לכיסים. טוב, יום אחד באחד המסיבות, נאבדת הבת יקרה,
ולא מוצאים, לא מוצאים, לא מוצאים, לא מוצאים. אמר אחד, אם לא מוצאים בשום אופן, יש איתם, כל אחד יחטף בכיסים של מישהו אחר, אולי מישהו יכניס לכיסים. אותו אחיין של המלך מתנגד בחריפות, מה, זה לא יפה? אנחנו אצילים, חושבים אחרים בגניבה וכו' וכו'. ברור שכולם התחילו לחשוד בו, כי הוא מתנגד כל כך בחריפות. עד כדי כך, שכבר התחילו לחשוב לחטט לו בכוח. למזלו, ברגע האחרון, גילו שאיזה מלצר אחד עם כל הליכוק של האוכל, שפך את זה בטעות לפס, ומצאו את זה. ניגש אליו המלך ואומר לו, למה אתה נותן מקום שיחסדו בך? מדוע ולמה? הרי אני נגדה שלא. אז סיפר לו הסיפור, שמה לעשות? פשוט לא היה לי נעים. יחטטו לי בכיסים, הגלו עוגות בכיסים. לא נעים לי בסיפור הזה. אז לא הייתה לי ברירה, אלא להתנגש. אותו, מה פירוש? למה עוגות בכיסים? אמר, מה נעשה? האישה שנתת לי, אין שיניים וסקנה מכוערת. מה? עוגות רכות אני יכול להביא לה, לא משהו אחר. מה אני יכול לעשות? שואל אותה, אומר, מה פירוש? האישה שלך היא חכמה, משכילה, רק לא עשירה, אבל אני המלך אתן לה כסף. טוב, התברר בסוף כל העניין, מה קרה בסוף או לא, אני לא יודע. יסתבר שאפשר היה, מלכים יכולים לדאוג לסדר, להגיד לה שתמורת קצת כסף, כדאי לך להתגרש, כי אם לא, מצבך יותר גרוע. על כל פנים, הנה אם כן בא הסיפור ואומר, צדק רבי יוסי ורבי חלפתא, שהקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, ואת כל זה ודאי אנחנו רואים גם בפרשה שלנו, הרי חז"ל אמרו שהיו ששאלו שלא כעוגן ונענו לא כעוגן, והיו שאלו שלא כעוגן ונענו כעוגן. אליעזר שאל שלא כעוגן, תלך תדע אם האישה באמת תעמוד בתנאים שאברהם אבינו רוצה. אבל הקדוש ברוך הוא ענה לו כעוגן, כי השידוך הזה של יצחק ורבקה הוא שידוך מהשמיים, כי יצחק ורבקה הם הממשיכים האמיתיים. כפי שעומדים על זה לבן ובתואל בעצמם, מלאך רע ועל כורחו יענה אמן, הם חייבים להודות, מהשם יצא הדבר. ואז הם אומרים לו, לך קח את רבקה, כאשר דיבר השם. מתי השם דיבר? מתי השם אמר שרבקה אמורה להיות אשתו של יצחק? מה הפירוש הפשוט? כאשר דיבר השם. אומר האבן עזרא, כאשר דיבר השם, כאשר גזר השם. ומוסיף האבן עזרא, כמו שכתוב, מדבר השם שמיים נעשו, וזיווגם של יצחק ורבקה הוא מקביל לשמיים נעשו, הוא קשור לבריאת עולם, כי יצחק ורבקה הם באמת הממשיכים האמיתיים, ולמרות שיצחק הנהגתו היא שונה מההנהגה של אברהם, זה מידת החסד, זה מידת הדין והגבורה, אבל הרי הפסוק מספר לנו שכל הבארות שחפר אברהם אבינו, יצחק חופר אותם מחדש, כלומר, אם כל ההבדלים, הוא באמת הממשיך האמיתי של דרך אברהם. גם הוא על פי דרכו דואג לתיקונו של עולם, להביא אותו לידי תיקונו המלא, לידי שלמותו ולידי גאולתו, גאולה שלמה בלי מהרה.